מה קורה חברים? כאן נדב רויאל, והיום אני עושה סרטון לכבוד היום הולדת שלי שהייתה לפני כמה ימים, והיום אני עומד להראות לכם עוד סרטון של קלאש רויאל. אוקיי, היום אני עושה כמה שיותר ניצחונות, אני אנסה לעשות בשביל המנצ'ס. שבוע לא מצליחים לעשות יותר מ5 או 10. בואו נראה קודם תקפה של הקלף החדש אקסקיושינר, איך שקוראים לזה, אקסקיושינר. לא ממש אכפת. כמו שאתם רואים, אז האקסקיושינר ממש איטי. אין לו כל כך מה לשים על הבלון. אוקיי. אוקיי, זה לא כל כך מעניין. כמו שאתם רואים את הקלף החדש, שזה זה, בפינה פה, מחלבת. אוקיי. כמו שאתם רואים, הניצחון שהוא עשה פה ממש היה קרוב. אוקיי, אז בואו בינתיים נתחיל במשחקים. אוקיי, רק רגע. אוקיי חברים, אני נדב. שכחתי לציין משהו מאוד חשוב. תנו לייק. אני רוצה להגיע לפחות ל-20-30 לייקים, כי זה לא עבד בסרטון הקודם, נתנו לי רק 6 לייקים. אז תתנו לייק. אוקיי? לייק. אתם רואים את האגודה שלי? לייק. אני אחזור עליכם שאני אכנס לקלאש רויאל. אוקיי חברים, חזרתי. בואו נתחיל משחק. אוקיי חברים, הוא רמה 6, אני 7, יש לי סיכוי לנצח פה. אני אתחיל פה עם סקטון ארמי. הוא שם ענק, אני אשים פיירבול על הענק. הוא שם ולקרי. פה אני אשים עכשיו את הקשתיות.
ופה אני אשים את האינפרנו. המיניונים שלהם רמה 6, וזה רמות ממש נמוכות, שאני מנצח להם את המיניונים בשתי מכות, ושלי בשלוש מכות הוא מוריד לי אותם, וזה ממש טוב. אז פה אני אעשה ככה. אוקיי, הוא הוריד לי ממש את כל הפוש. ועדיין הוא מוביל, אבל הכל יכול להשתנות ברגע. בדרך כלל אני עושה את הסרטונים עם שכן שלי מתן, אבל הוא לא נמצא איתי היום. למשל הוולקרי שלו יותר ברמה אחת יותר משלי, אבל עדיין לא אומר כלום. אוקיי, הוא יוצא פה לפוש די גדול. אוקיי, אז ניצלתי, אני מוריד לו אותם במכה את ממש רמות נמוכות. פה אני יוצא לפוש. שים את זה. אני יודע שיש לו פיירבול, אז איך ידעתי? אז אני אשים את זה, ופה את הפיירבול, ופה את זה, וממש הוא מפקצ'ץ אותי. איזה רע, אבל אין כמוני. הבנתם? בום! אוי! 2, 1, הורדתי לו על השנייה האחרונה, חברים! וכנראה שהוא ניצח את זה. זה מבאס. עדיין חברים, אני מזכיר לכם, תנו בלייק. אוקיי, בואו נפתח את התיבה. ונעשה משחק אחרון ונתראה. ואוקיי, יוצא לי פה. אוקיי, פקה אני לא משתמש. אוקיי. גם תראו מישהו מהקבוצה שלנו כתב משהו. רגע. תסתכלו. איזה מישהו יצטרף אלינו שקוראים לו תם, כן, משהו כזה. והוא כתב, ראינו שאתם קלן טוב והחלטנו להצטרף, כי הם לא פתחו אותו, אז אני פתחתי אותו. אוקיי, אז משחק אחרון. אוקיי, יש לו אליקסר קולקטור שזה גרוע. אלא אם כן אתה רוצה לעשות איזה... אוקיי! הוא הרס לי את הכל. לא. לפחות הורדתי לו משהו. לא! אשכרה, הפיירבול לא נגע בבניין. חבר, למה שמת את זה? חבר! צ'ה. די הצלתי את המצב.
ממש. איך ידעתי שלא לשים את ה... במיוחד בשפרזר יש לי את הבום הזה. את ההפתעת אש הזאתי. מה? אני באמצע משהו. אל תתייחסו לרעשים האלה, אוקיי? סתם אחותי דופקת בדלת. לא! למה? זה סתם אם אני אשים את השיקוי. משהו הורדתי לו. אוקיי, די, הוא מוביל עליי. פה יש לי את זה. אוקיי, הוא בזבז מלא אליקסר. הזדמנות ענקית. לא! כן, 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 תגיד שכן, תגיד שכן. ובום! ובום! כשאני אומר בום, אני מתכוון לזה. בום, בום ובום. וגם הורדתי לו את האליקסר קולקטור. הוויזרד הזה לא יעזור לו. וויזרד. תודה לניצחון. 2, 1. בום. אני לא מאמין שניצחתי. אוקיי חברים, זה היה סרטון להיום. תנו לייק.